זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו מיד כל העדכונים הפוליטיים, וגם חברת הכנסת אסנת מרק מהליכוד, כאן איתנו באולפן, שלום אבי גרינצייג. שלום וברכה. מה נשמע? תשמעי, אני קשה לי להתאושש מהעזיבה. אני ראיתי שלימור לבנת עוזבת את הליכוד, ואני עד עכשיו, אני יומיים קשה לי להקל את זה. תכף נראה קטע מעניין. כל גוש האמין במשבר. אז קודם כל, שבוע טוב, חודש טוב, מי שנכנס אדר. רבים בשמחה. ישלים כבודו, תודה. אז שיהיה לנו באמת חודש טוב, ושנראה, גם שיהיה נהפוך הוא עם כל המגפה והקורונה. תובנות בקשר לסופש, קצת פוליטיקה? בינתיים די רדום. מה שאני, את יודעת, מסתכל כל הזמן וצריך לעקוב אחרי זה, מה קורה עם מפלגות השמאל, כחול לבן, מרץ? כי בחזית הזאת יש לחץ, ואת רואה לחץ תקשורתי חזק מאוד על שניהם, או לפחות על אחד מהם, בעיקר על כחול לבן, לפרוש. והשאלה אם מישהו מהם יישבר בסוף או שהם ירוצו עד הסוף, בואו נצא מנקודת הנחה של לפחות אחד מהם כנראה ייפול, ולא יבוא חסימה. כן. וזה מאוד משמעותי אם שתיהם ירוצו עד הסוף או לא. ראיתי את עומר בר-לב אתמול מנסה להסביר מה ההבדל בינו לבין מפלגת מרץ, בין העבודה למרץ. קשה מאוד. ואני חייבת להגיד לך שלא הבנתי כלום. אף אחד לא מבין. אף אחד לא מבין. לא בטוח שעומר בר-לב מבין. אני לא חוזר מהתוכנית הזאת יותר מדי, אבל אם יש משהו שארץ נהדרת כן הציגו מצוין, היה להם איזה דקה לפני כמה שבועות, שראו את מרץ ועבודה כאילו מנהלים שיחה, אם הם יכולים להתאחד, ואומרים את אותם דברים, אבל בסוף מוצאים איזה הבדל אזוטרי. זה המצב. העבודה של היום הפכה להיות מרץ שהכרנו תמיד, אולי מרץ קצת קצינה יותר, אבל זה באמת רק למומחים, לאנשים שממש חיים את ה... טוב, דיברת על לימור לבנת, קודם כל הכותרת שלה מיום שישי, שהיא מחליטה... עוזבת בצערת. לעזוב את הליכוד. בחיית, נו. עוד רגע נגיע לסיבה שכאילו היא, שזה ולצביעות שמסתתרת מאחורי כל הסיפור הזה של ההסכם עודפים. כן, ראיתי גם עידן מרידור מתראיין. קודם כל, בחיית, לימור לבנת, עכשיו את עוזבת הליכוד. הנה הכותרת, למה אני עוזבת הליכוד? שנתיים האישה הזאת, מעל כל במה, מדברת, את לא מבקרת מקצועית, נכנסת אישית בראש הממשלה, מדברת נגדו בעל כל במה, אז בדיוק עכשיו יוזב את הליכוד. אני לא מאמין, לא הייתי מאחורי הקלפי כשהיא שמה פתקים בפעם האחרונה, אבל קשה לי מאוד להאמין שהיא הצביעה מאחל. בכנות. נגיד לך את האמת, לא אכפת לי מה היא מצביעה, אכפת לי שיש כמה טהרנים, ביניהם דן מרידור ועוד כל מיני חברים שלה. שמרגישים שהליכוד בכיס שלהם ושייך להם. אתה יודע, זה המשך גם של הנסיכים. הנסיכים, מה שנקרא. שהם מרגישים שהם מעל הליכודניקים, והם ספרו לליכודניקים מה טוב להם ומה נכון להם. מותר לה להביע דעתה, מותר לה להביע ביקורת, אבל הכסח שהליכודניקים עוברים באולפני התקשורת זה פשוט שערוריה. נכון. פשוט נקטשים שם. שני דברים חשובים על זה. אחד, זה שהנזק שהם גורמים, כי הם מציגים את עצמם בחוץ עדיין, כאילו הם הליכוד המקורי, הליכוד האותנטי, והניסיונות למכור את זה בחוץ, כן, כן משך למכור למנדטים כאלה של ימנים מתלבטים, של וואלה, הם כן ימין, והם בכל זאת אומרים שזה לגיטימי לא להצביע ליכוד לצורך העניין, או לא להצביע לגוש הימין, זה אחד. והדבר השני שמרגיז אותי, האם את חושבת שיש סיכוי שבידיעות אחרונות יהיה טור, למה אני באתי לליכוד, למה הגעתי להצביע ליכוד? הנה, יש כאן למשל, יש מישהי, סמדר שמואל, שמתארחת כן. בערוץ 20, כן. שהייתה שמאלנית ועברה, חצתה את הקווים. האם יש סיכוי שהיא תקבל מחר בידיעות אחרונות טור, למה עזבתי את העבודה לטובת הליכוד? אבל אני רוצה להראות לך. איפה הטור כזה אני רוצה להראות? זה איזון, איזון. אני רוצה לראות לך את קטע של לימור לבנת, שהיא מה... אתה יודע, היא מדברת על עוד והדר, היא לא כמו הליכודניקים של היום. לימור לבנת, יש לנו את הקטע מוכן, בואו נראה. זה ליכוד שפעם, כל הכבוד ללימור לבנת. יש לה קטעים בלי עין הרע, יש לה עוד כמה קטעים של ברשת שהיא מתקוטטת וקטטות אולפן לא מוצלחות או שהיא לא מפוקסת. כן. היא לא באמת כזאת דמות, בוא נעשה דברים בפרופורציה מה שנקרא, הייתה פוליטיקאית בינונית בליכוד. טוב, יש לנו עוד כמה עניינים מדבר עליהם, גם בני גנץ מוציא קלטת מתוך ישיבה ומדבר על זה שלא צריך להדליף. נדבר על הכל. שלום חברת הכנסת אסנת מרק מהליכוד. תגידי, אני כל הזמן רואה תוכניות, גם של בנט וגם של גדעון סער על הקורונה. הם מדברים, אגב, מאוד דומה התוכניות שלהם, כולם מדברים על איים ירוקים. מה הם מציעים שאתם לא עושים נכון? קודם כל, מה שהם מציעים זה שהם רק יודעים לכתוב ספרים, ואנחנו עושים דה פקטו עבודה, ראש הממשלה עושה פה עבודה, כולם אמרו חיסונים, חיסונים, היה עזור החיסונים, לפני שבוע וחצי כולם דיברו, אמרו הנה החיסונים גם לא עובד, הנה יש פה עוד איזה מוטציה, נכון, יש מוטציה, ועדיין הקורונה משתוללת, ועדיין כולם צריכים ללכת להתחסן, אבל מי שזיהה את החיסונים בזמן ובמקום הנכון, זה בנימין נתניהו, הוא הביא אותם, ואנחנו עכשיו רואים את נתוני ההדבקה יורדים, אנחנו רואים את ה-R יורד, והבשורה הגדולה היא, זה שבבני ברק, הנתונים הם הרבה פחות מאשר בתל אביב. הללויה. זה נתון חשוב שראיתי גם, וחשוב להגיד את הדברים הללויה. האלה. הללויה.
דיברנו פה לא מעט על החברה החרדית. אגב, אפרופו בני ברק, היה שם מבצע בליל שישי האחרון, אחר כך חגים מקים ג'ונס. תספר, תספר. מרשים. אפשר לצחוק על זה, את יודעת מה המחקים. לא, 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 לא. זה יצר אווירה, המספרים מדהימים. 3,500 מתחסנים, צריך להבין, בעיר של 200,000 תושבים, אבל חצי מהם ילדים ונערים. ועוד 350. תספר אבל מה היה, תספר. הציעו, העירייה נתנה צ'ונט ולחמנייה לכל מי שמגיע להתחסן, שזה ייצר אווירה כזאת, את יודעת. הייתי רוצה שחולדאי יעשה איזה משהו כזה בתל אביב. מגניב, מגניב לגמרי. אני לא רוצה להגיד לך מה יחלטו בתל אביב. לא יודע, כן, אבל... טוב, אבל בוא נדבר עם חבר הכנסת מרק. טוב, אז אני רואה ככה, ואני רואה את בני גנץ מדבר על התו הירוק. והוא אומר שאתם לא עושים מספיק. הוא, יש לו כבר את הסיסמה, התחסנת, נכנסת. אז עזבי, התחסנת, נכנסת, אתה בכלל יודע, יש אנשים שיושבים בתוך הכנסת הזו ואומרים, כמו אלי אבידר, אני לא רוצה להתחסן, תתבייש לך. אם אתה לא מתחסן, אתה ממשיך להדביק פה עוד אנשים, אתה תמשיך עוד, ימשיכו פה עוד להפיץ את המחלה. תפסיקו עם זה. כל מי שהולך להתחסן, ממגר את המגפה הזו. וזה מה שצריך להבין, וזה מה שבנימין נתניהו, ראש הממשלה, עושה באופן הדוק, במשך כבר כמה חודשים, הוא אומר, מי שיוציא אותנו מהסיפור הזה, זה יהיו החיסונים. עכשיו יושב בני גנץ בקבינט הקורונה, חושב שהוא חזות הכל, הוא עכשיו המציא את הגלגל של התו הירוק, בסוף יש לו שישה תיקים בממשלה שלכם. עזבי, ומה שנקרא על עדי הדלק האחרונים שלו, אנחנו כולם מבינים, וכולם, גם הציבור לא טיפש. יערה, תדעי לך, אני מסתובבת, היום הסתובבתי בהמון מקומות. הציבור לא טיפש, הציבור יודע שראש הממשלה עובד 24/7 עבורו, גם ברמה הכלכלית וגם ברמה הבריאותית, ובגלל זה אנחנו מרגישים את התוצאות. כן, תראו, עוד 350 אלף מתחסנים, אנחנו בחוץ. בסוף מנדלבליט יושב... חשוב להוסיף מילה על זה. סליחה, סליחה שנייה. בסוף יושב מנדלבליט בישיבת הקורונה, בישיבת קבינט הקורונה, ואומר שלא יהיה ניתן להגביל אנשים שלא יתחסנו מלהיכנס לבתי עסק, ככה על פי לפחות לפי הדלפות. בסוף הוא מנהל לכם את הממשלה, ובני גנץ יושב שם עם שישה תיקים, מנהל לכם את הממשלה. עזבו, בני גנץ לא מנהל לנו את הממשלה, מי שמנהל את האירוע זה ראש הממשלה ביד רמה. ונכון, מנדלבליט מנסה להכניס לנו מקלות בגלגלים כדי שהתוכנית של היציאה מהקורונה לא תצליח לבנימין נתניהו, לא תצליח לבנימין, מה האינטרס שלו? מה האינטרס של כל התיקים האלה? מה האינטרס לנהל את המשפט במהלך בחירות? זה האינטרס, האינטרס להפיל את שלטון הימין. כולם מבינים שעכשיו אנחנו בדרך לממשלת ימין על מלא. ההזדמנות הזו יערה לא תחזור עוד פעם, היא לא תחזור. אני לא יודעת, בנט תיכנס לממשלה שלו? ולכן, תראי, בינתיים בנט מופיע עם השלטים שלו, עם יאיר לפיד וגדעון סער, רק שאת יודעת, בשלטים האלה שהם שמים את לפיד, או סער שם את לפיד ואת בנט בצדדים, הם שוכחים רק להגיד מי יהיו השותפים שלהם, מרץ, העבודה, זאת שמחזיקה במפלגת העבודה במקום 7, מי שרוצה לפנות את זיכרון יעקב, את זאת שאומרת, שדיברה על סליחה ומפאת כבודם של ניצולי השואה, על חיי המין של ניצולי השואה, גועל נפש, זוועה, על זה הם לא מדברים. אז רק עם אלה, עכשיו צריך, העם מבין, זה או ראש הממשלה בנימין נתניהו וממשלת ימין חזקה, או ממשלת שמאל עם כל מה שאמרתי. שמעת את דוקטור שאשא ביטון מתפתלת, מתקשה להוציא את הקריאה לצאת להתחסן? יצא לך לשמוע את הדבר הזה? שמעתי. מה הסיפור? תסבירו לי מה הסיפור. אתם יושבים בבית הנבחרים, אני לא מצליחה להבין. הסיפור הוא פשוט פוליטי גרדה, כפי שעיר פתחה את כל המשק, רק מתוך מקום פוליטי ומתוך פופוליסטיות, כך היא עושה גם בעניין המתחסנים, קשה לה להגיד, מה, היא לא רוצה שהקורונה תסתיים? ברגע שתסתיים פה הקורונה, זאת אומרת שמי שניהל את הסיפור, ראש הממשלה בנימין נתניהו, הצליח, ועובדה, אנחנו מצליחים לצאת מהקורונה. הנה, אנחנו פותחים, לא פותחים בהפקרות, אבל פותחים בזהירות. חברת הכנסת דוקטור שאשא ביטון לא רוצה שהקורונה תסתיים, מה הסיפור שם? הסיפור הוא חד משמעי, רק שנאה נגד בנימין נתניהו. אנחנו מאוד מבינים את זה ואנחנו מתעלמים ממנה. היא לא רלוונטית, היא לא פקטור עכשיו בניהול הזה. ואנחנו רואים שכשנותנים לראש הממשלה לנהל את הדברים לבד, וכפי שהוא מבין את זה, הוא מנהל את זה בעקב בצד אגודל עם הצלחה מאוד גדולה. את חושבת שמחפשים מנהלים איזה ספירת גופות ככה, שכמה שיותר גופות הם יוכלו לתמרן יותר מול בקמפיין מולכם? אני לא רוצה אפילו לחשוב שזה מה שהם רוצים שיקרה, כי אנחנו נמצאים במקום הזה, אנחנו אומרים רק דבר אחד לציבור שלנו, לכו תתחסנו, אנחנו כפסע
לצאת החוצה. את יכולה לתת לנו יד, איזה סוג של יד, מתי פותחים את המשק? אני מאמינה ש... אם בקשר. אני מאמינה שתוך... ממש, ב-20-23 לחודש, אנחנו נהיה עם משק יחסית... פברואר כבר. ברור, ברור. 20-23 לפברואר, אנחנו נהיה עם משק יחסית די פתוח. די פתוח. טוב, ביום חמישי נחשף כאן בערוץ 20 קטעים מחקירתה של התובעת במשפט ראש הממשלה ליאת בן-ארי, וגם מי שאחראית על אכיפת מיסוי וכלכלה. כמה פעמים היא אמרה, אני לא זוכרת? מושג, אין לי מושג. אין לי מושג? 32 פעם. 32 פעם. 32 פעם. התייחסות שלך דבר הזה? תראי, אין לי ספק שכשהתובעת במשפט של נתניהו ליאת בן-ארי, שהיא נחשבת עורך הדין, מבינה עניין, כשהיא מגיעה לחקירה והיא אומרת, לא זוכרת, לא יודעת, זה לא רק שהיא זוכרת וכנראה גם יודעת, היא יודעת למה היא אומרת לא זוכרת ולא יודעת. זה הבושה הכי גדולה. זה הבושה הכי גדולה. למה? מהסיבה היחידה. כי אתם הם אלה שבאים ושולחים לנו פקסים עם מושחרים של זה אני לא רוצה לחשוף בפניכם. זה השיטה, זה השיטה, זה המקום. איך דרישה שהיא תעזוב את התפקיד שלה? הייתי רוצה עוד דרישה של הליכוד. לא, גם לא ראיתי בכלל חברי כנסת שרים של הליכוד. אולי אחד או שניים. אני אומר לך, זה לא רק... בסוף אני לא צריכה להגיד לך להתפטר. את יודעת מה את צריכה לעשות בנקודת הזמן הזו. כן, אבל כל אנשי הליכוד... אבל הם לא יעשו את זה. אנשי הליכוד לא התייחסו לחשיפה הזאת כמעט, אני לא ראיתי כמעט גורם. לא, לא, למה? יש תחושה שכשמשהו קורה בשמאל, כל נבחרי הציבור של השמאל... למה? דיברנו. אני שאלתי כמה פעמים היא אמרה, כי אנחנו באמת יודעים כמה פעמים היא אמרה, לא זוכרת. 32 פעם בחקירה כל כך קצרה. אין לי מושג, לא זוכרת. גם טענה שם לסוג של כאילו למה אכיפה בררנית. היא אמרה שעושים לה אכיפה בררנית. איך זה יכול להיות? וואו, איך יכול להיות באמת? מישהי כל כך בחירה, עורכת דין כל כך בחירה במשרד המשפטים טוענת לדבר כזה. הייתה מועמדת, לפחות היה דיבור שרצו למנות אותה לפרקליטת מדינה, אז... וואה, זה באמת הפתעה. זה הפתעה גדולה. רק זה חסר לנו מה שנקרא. באמת זה מה שהיה חסר לנו. חברת הכנסת אסנת מרק מהליכוד, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן. תודה רבה לכם, תודה. טוב, אנחנו עוברים ליובל קרני, ידיעות אחרונות. שלום, שלום. שלום, אחר הצהריים טובים. מה שלומכם? בסדר, איך אתה? אני בסדר גמור. אני יכול להערה על הפציח שלכם בלימור לבנת? שוט, קדימה. אז זהו, אז קודם כל אני לא דובר של לימור לבנת, ואני לא מייצג אותה. אני רק קצת רוצה להעמיד דברים על דיוקם, ולספר להם שיושב איתך באולפן, על... הרי מה שקורה הרי שכל פעם שמישהו בשנייה הופך צד ומתנגד לנתניהו, מיד הופך לזה שק חבטות והרבה הערות ציניות, אז זה בסדר, אני לא רואה שום בעיה עם זה, אני רק רוצה להראות לכם, אני לא יודע כמה המצלמה, הזום שלי יכול להראות טיפה לכם. טיפה יותר בטלפון למצלמה. אני מניח שתתכוון לטור הישן שלה, שהיא הולכת להגיע מחל ב-2019, לזה אתה מתכוון? אז זה, אגב, אבל זה טור שפורסם... באפריל 2019. עדיין מחל, בבחירות הראשונות בסבב א'. הראשונות. תקשיב, מה אתה רוצה? אני מביא לך... יובל, רגע, אני לא טענתי... אגב, ראיתי את הטענות שזה לא פעם ראשונה שהיא אומרת שהיא עוזבת הליכוד. אני מעולם לא טענתי שזה לא הפעם הראשונה. אולי זה הפעם הראשונה שהיא אמרה שהיא עוזבת, אבל היא כל הזמן, אתה יודע, כל הזמן היא אמרה, אני חוששת ואני לא יודעת ואני לא יודעת מה להצביע. וההתנגחות הזאת בליכוד פעם אחר פעם, באמת, אתה יודע, יש כל כך הרבה דוברים, ואם כבר העלית את זה, אפשר להביא גם לערוץ 12 ו-13, לא שלושה דוברים מול דובר אחד מהימין, אפשר גם לעשות ככה את הפאנלים האלה טיפה יותר מאוזנים, ואגב, אפשר להביא אנשי עבודה, רק בשבוע שעבר רצו אנשי עבודה נגד אבתיסאם מראענה, הגישו עתירה, לא ראיתי אותם באולפנים, כמו שלימור לבנת מופיעה. אני לא נכנס בכלל לוויכוח כן, עכשיו. כן, לא, בסדר, אז זו הטענה. אני נכנס לוויכוח, אני רק אומר עובדתית, כשהיא קראה להצביע מחל והופיע טור בעמוד ראשון בידיעות אחרונות, שהיא אמרה שהיא עוזבת את מחל, זה היה גם טור בידיעות אחרונות, זאת אומרת, אנחנו נותנים את שני הצדדים, אין לי פה איזשהו משחק... אני האמת יותר התייחסתי לטהרנות, אבל זו דעתי. או ניצן הורוביץ, יודיעו שהם עוזבים את מרץ, את מפלגת העבודה, אני הראשון לפרסם את זה. למה, לימור לבנת עמדה בראש הליכוד? לימור לבנת, כבר שנים לא בפוליטיקה. להגיד עכשיו שהייתה פוליטיקאית בינונית, והכל הצינות הזאת, אני לא נכנס לזה בכלל. אני רק דיברתי על התארנות, יובל, דיברתי על התארנות, נמאס לי מהתארנות, זה הכל. אז וי, זה משהו אחר. וזה ביקורת לגיטימית. אני לא אומר שזו ביקורת לגיטימית, אני גם אומר, עכשיו פתאום לקחת את זה לפינות של פוליטיקאית בינונית, כן, פוליטיקאית בינונית שהייתה יושב ראש מטה ההסברה של בנימין נתניהו בבחירות, אז בסדר. אבל אני בכלל נכנס לזה, אני רק אומר, עובדה, אומרים גם את זה וגם את זה.
טוב, בסדר. ושוב אני אגיד, אני התייחסתי לטהרנות, ואני סבעתי מהטהרנות גם שלה, גם של דן מרידור וכל החבורה הזאת. טוב, יובל, עדכונים, סיבוב נתניהו-גנץ בפעם ה-9,000, אנחנו רואים חילופי דברים ביניהם בישיבות הממשלה. אגב, דברים שמגיעים לתקשורת ממי שמתלונן נגד ההדלפות, באורח פלא. טוב, האמת היא שדווקא בעניין הזה אפשר להאשים אותו, כי אני חושב שמה שכולם צריכים לעשות עכשיו, זה פשוט להדליף את מה שיש להם. כי זה באמת איזה סוג של קצת בדיחה, כשמנהלים ישיבות ממשלה או קבינט קורונה בזום, וברור לכולם שכולם יכולים לצלם ולהקליט ולתדרך ולהוציא, אז החוק היבש הזה, שבעצם שומר על ישיבות הממשלה חשאיות במשך 30 שנה, זה פשוט אבסורד לימים האלה, אז או שלא ידליפו שום דבר, ואם מדליפים, אז אתם יודעים מה? הרי לא מדובר פה בביטחון המדינה. די, יובל, אבל אתה עיתונאי כבר שנים, כל הזמן יש הדלפות מישיבות ממשלה. אני יכולה להגיד לך גם אותו דבר על הפרקליטות, אותו דבר, זה אבסורד. אז רגע, אבל יערה, יש פה שני דברים מהותיים. יש הדלפות מישיבות ממשלה שנוגעות לביטחון המדינה וליחסי החוץ של מדינת ישראל. פה אני יכול להסכים כמה שהאינטרס שלי כעיתונאי לחשוף שיש פה בעיה. אבל על משבר בריאותי אזרחי ממדרגה ראשונה, אין פה סודות מדינה, אין פה דברים שצריך לשמור אותם עכשיו בגנזך ובארכיון 30 שנה, ולחשוף את זה בעוד 30 שנה, שכבר, אני מקווה שלא יזכרו שאתה פה קורונה יום אחד, כן, אבל... כן. ולכן אני אומר שהעניין הזה עכשיו של כל אחד מדליף מטעמו כדי להראות או להדגיש את הנרטיב שלו, ואנחנו נמצאים בתקופה של בחירות, אז עדיף כבר להוציא את הדברים בצורה מסודרת. יובל, שהכל... אני לא מבינה, אנחנו מתנהלים שנים עם הדלפות מטעם, אני לא מבינה את הטיעון שלך. הטיעון שלי שכולם יחשפו, זה מה שאני אומר. זאת אומרת, מבחינתי גם שבני גנץ יחשוף, אני רק אומר שעניינית לעשות את זה עכשיו, להגיד עכשיו שצריך לשמור על החוק הזה נגד הדלפות 30 שנה בעניין הקורונה, הוא בעיניי אבסורד. אגב, עזבי אותי. היה משאל, נדמה לי, באחד הערוצים של כל, נדמה לי, מתוך 13 חברי קבינט הקורונה, שניים בלבד התנגדו לחשיפת הפרוטוקולים, נתניהו ויובל שטייניץ, כל שאר השרים, גם מהליכוד, גם מכחול לבן, גם ממפלגות אחרות, היו בעד. אז אני חושב שפה באמת האינטרס הוא לחשוף את זה, ועדיף שיתעסקו באמת עכשיו עם המלחמה, המאבק במלחמה הזאת, במגפה הזאת של הקורונה, מה ש... לריב ולהתווכח על מי ידליף. אתה יודע, אתה יודע, אם הפוליטיקאים ידעו, ואני לא עושה הנחות לאף אחד בעניין הזה, אם הפוליטיקאים ידעו שהכל יוצא לציבור באופן מיידי, כל האמירות שם יהיו למען הפרוטוקול. אנחנו רק נתעסק כל היום בפופוליזם שלהם. זה ככה זה... יערה, וזה כבר עכשיו ככה, יערה. תקשיבי, הרי זה ברור לך שברגע שישיבות קבינט או ממשלה מתנהלות בזום, כמו שאני ואת עכשיו מנהלים שיחה, ואני... טלפון, כרגע להקליט ולתעד את כל השיחה, או לתדרך ולהקליט ולנהל איזושהי סטנוגרמה של ישיבות הממשלה. אז בטוח שזה כבר, אף אחד כבר לא יגיד דברים, שהוא יכול להיות משוכנע במאת האחוזים שהדברים האלה לא ידלפו. זה עניין של פרקטיקה, אני כבר לא נכנס כרגע לצד המוסרי, האם הם צריכים להקפיד ולשמור על החוק ולא להדליף. זה, אני לא נכנס לזה בכלל, אני רק אומר, כרגע מבחינת הפרקטיקה, זה בלתי אפשרי שישמור על סודיות, וממילא כל אחד כרגע בתקופת בחירות ירצה להגיד את מה שנוח לקמפיין שלו, מכל הצדדים אגב, זה לא קשור כרגע לימין או שמאל, כן. ואף באמת לא ישמור על הנועל הזה, על החוק הזה, שישיבות הממשלה או הקבינט חייבות להישאר חסינות. טוב, יובל, ראיתי את הכרזה של גדעון סער מימין בנט ומשמאל יאיר לפיד, מה אתה חושב על הדבר הזה שמתפרסם אתמול? כן, זה משהו שקמפיין שמוציאו אתמול, יש בו איזה סיכון מסוים, קמפיין שמוציאו אתמול, ותלו אותו על גג מצודת זאב. אני חושב ש... זה של ז'בוטינסקי, כן, של ז'בוטינסקי, כן. כן, מצודת, בית ז'בוטינסקי ברחוב קינג ג'ורג' בתל אביב. יש פה איזה סוג של אימור מסוים של גדעון סער. אני חושב שמה שמעניין שקורה כרגע, זה הרי שנפתלי בנט, שהפך להיות המפלגה הרביעית בגודלה, אחרי הליכוד, יש עתיד ותקווה חדשה של גדעון סער, הוא כאילו לכאורה האיש שהולך להכריע פה איזה ממשלה תקום, ואני חושב שגדעון סער רוצה למקד את הקמפיין שלו בעצמו, זאת אומרת שהוא היחיד היום שיכול להקים ממשלה, ממשלה שכמובן תהיה בלי נתניהו, ובעניין הזה הוא אפילו מגייס את בנט עצמו, היריב הפוליטי הגדול שלו כרגע בקו כמעט על אותם קולות, מגייס אותו כדי שיהיה אותו בקמפיין הזה, אולי לבוא ולהגיד, תראו, בנט כרגע לא פוסל אף אחד, אבל בסוף, ברגע האמת,
כשיצטרכו, אם לנתניהו כמובן לא יהיו 61 ממליצים, זאת הממשלה שיכולה לקום כאן. תגיד, כמה בסקרים כרגע יש לגדעון סער בממוצע? אם ניקח ככה את השלושה-ארבע ימים האחרונים. תראה, אני לא זוכר את המספרים בעל פה, אבל אני יכול להעריך שכרגע הוא נע סביב ה-12-13. 12-13, כן, משהו כזה. נכון. כן, 12-13. כשבא גדעון סער עם 12-13 מנדטים ואומר שהוא יהיה ראש ממשלה, זה לא קצת אבסורד בהקשר הזה? תראי, אני צריך לקחת בחשבון דבר אחד, יערה. אנחנו נמצאים במערכת בחירות, להבדיל ממערכות הבחירות האחרונות שהיו פה, מערכת בחירות מאוד חריגה, מאוד שונה. כמו שמדברים על נפתלי בנט, שבסיטואציה מסוימת הוא יכול להיות ראש ממשלה ברוטציה, עם, נגיד, בנימין נתניהו, אפילו מועמד אחר, שהוא מפלגה רביעית בגודלה, לא השלישית ולא השנייה, אז לכן גם צריך לקחת בחשבון, שגם מפלגה, כמו של גדעון סער, בסוף, בקונסטלציה פוליטית מסוימת, גדעון סער יכול להיות ראש ממשלה. עוד פעם, שוב, בהנחה כמובן... איך? תסדר לי את המספרים. זה לא קשור למספרים, בסוף זה קשור... כן, זה קשור למספרים, זה קשור למתמטיקה. בסוף, אם החליט בנט, או אם לנתניהו, אם בנט לא יהיו 61 ממליצים לנסות להקים ממשלה אחרת כדי להימנע ממערכת בחירות חמישית, פה זה מהלך שצריך א' לקחת בחשבון שיש לו התכנות, כי להבדיל מהשלוש מערכות הבחירות הקודמות, אין בלוק לנתניהו של ימין חרדים, אין דבר כזה, ואת יודעת, אם נגיד גדעון סער או נפתלי בנט ירכיב ממשלה, אני אומר לך, וגם שומעים את זה, ואת שומעת את זה גם לדעתי בעצמך, יש סיכוי שהחרדים יצטרפו לממשלה כזאת. לכן, האמת שאני לא שומעת את זה, אני שומעת דברים אחרים. המשלגה השנייה או השלישית, אלא מה הקונסטלציה שתהיה פה אם נתניהו לא יהיה 61. תשמע, אני שומעת מתקפות של נפתלי בנט נגד המפלגות החרדיות כבר שבועות, משום מה זה לא זוכה כל כך לתקשורתי, אבל זה נשמע ברעיונות שלו, זה נשמע בציוצים שלו. אני שומעת את החרדים, ובכלל כל מה שהיה עם גפני לאחרונה, עוד יותר נצמדים לנתניהו, ולפי מה שאתה אומר, אם יש קונסטלציה שבנט, באיזושהי קונסטלציה, היא ראש ממשלה ברוטציה, אני אומר לך את האמת, אני לא רואה דבר כזה בשום תרחיש, אני גם יכולה להיכנס איתך למה אני לא רואה תרחיש כזה, אבל אם זה מה שאתה אומר, זה אומר שבנט יצטרך לחבור למרץ, לעבודה, אולי לרשימה משותפת. איך הדבר הזה מתיישב? איך המספרים מסתדרים? תראי, קודם כל, אם יהיה להם את החרדים, הם לא יצטרכו לא את מרץ ולא את הרשימה המשותפת. אני לא מאמין שבכל מקרה תקום בממשלה שנפתלי בנט וגדעון סער שותפים בה, שבאיזושהי קונסטלציה הם יסתמכו על הרשימה המשותפת, כולל תמיכה מבחוץ. אגב, מי שכרגע בונה אולי על סוג של תמיכה של רשימה ערבית זה נתניהו, על רע"מ. גם על זה אני חולקת עליך, אבל בסדר. לא יודע, בואי... אתה יודע, יש ספקולציות שאני שומעת באוויר, שפשוט, אתה יודע, זה כמו האמירה הזאת שבנט יהיה ראש ממשלה ברוטציה וכו'. אני אומרת לך בכנות, יובל, אני לא יודעת מאיפה מביאים את הספקולציות האלה, זה פשוט לא מתקשר. אז בואי אני שואל אותך אחרת. כן. אז אני שואל אותך אחרת, יערה, בואי נגיד שנתניהו, יחד עם בנט, לא מגיע ל-61. מה קורה? בחירות חמישיות. בחירות חמישיות, אין פה עניין אחר. קורה כשעוד פעם הגענו לסוג של מבוי סתום. קודם כל, התרחיש הזה, רגע, התרחיש הזה שיהיה ממשלת ימין עם בנט, יותר הגיוני מכל תרחיש אחר שכרגע עולה על השולחן. בסדר, אבל אוקיי, אבל יפה. ועכשיו התרחיש הזה כרגע, מה לעשות מבחינת נתניהו, מבחינת המספרים, לא מסתדר. אני אגיד משהו, מה יקרה לדעתי. אז הולכים לבחירות. מה שיקרה... זה כמו שגם בנט לא יישב עם מרץ. נכון, יהיה לא. יופעל לחץ בתקופה הזאת שעד פיזור הכנסת, בתקופה שיש את הצ'אנס, יופעל לחץ הדדי מהחרדים אל שר ומשר על החרדים. שר ינסה לגרור את החרדים איתו למהלך של בואו איתי עם בנט, עם העבודה וכו', והחרדים ינסו לגרור את שר, ללכת כן לממשלה עם נתניהו וכו'. אם הייתי מאמר שמשהו מהדברים האלה יצליח, זה ממשלה של ימין מלא, כולל שר, זה קלוש, אבל אם נגיע לשם, זה יהיה הכיוון היחיד שיכול למנוע סיבוב חמישי. זה לא מתיישב, אבל אגב, אם אתה כבר שואל אותי... אני לא מאמין, אגב, שבעניין הזה גדעון סער יעשה מעשה בני גנץ. או ליברמן. אבל אם כבר אנחנו מדברים, אני גם לא רואה שהליכוד... אתה יודע, ההיסטוריה מלמדת אותנו שמה שמופיע חודש לפני או חודש וקצת לפני בסקרים, לפחות לליכוד, מסתיים אחרת לגמרי. וגם לבנט. הרבה יותר גבוה. גם לבנט, אני אזכר. ובנט הרבה יותר נמוך. זו ההיסטוריה של הארבע מערכות בחירות. אני לא יכול להתווכח אתכם בעניין הזה מסיבה פשוטה, שאני ממש לא חסיד שוטה של סקרים, ואני אפילו טוען, גם בסדרת ציוצים, אפילו גם בתוכנית שלי בערוץ כנסת, אני טוען שאנחנו מייחסים חשיבות מוגזמת מדי לסקרים, והבעיה הכי גדולה שהסקרים להיות כותרות פותחות של מהדורות חדשות ושל כותרות ראשיות בעיתונים, אני לחלוטין לא נמצא במקום הזה. טוב, אני איתך בעניין הזה, אבל על מה אנחנו מסתמכים? איך אתה רואה מגמות, אם לא דרך סקרים? על התוצאות האחרונות.
זה הדבר הכי קרוב לנתונים שיש לך. סקר יכול לתת מגמה, אבל להפוך אותו לאיזה סוג של כותרת של ניוז בחדשות, כאילו עכשיו הסקר הזה הוא קובע משהו, אנחנו הרבה פעמים, את יודעת, אני תמיד שואל את עצמי, אם הסקרים האלה לא בסוף משפיעים על דעת הקהל, במקום לשקף את דעת הקהל. טוב, אני איתך בעניין הזה. תשמע, אני רוצה לשאול אותך שאלה לסיום, כי דיברנו על בנט, ואני אציג לך שלוש אופציות, ותגיד לי, שוב, בהנחה שאנחנו כן מגיעים ל-61 פלוס עם נפתלי בנט. והשאלה היא כזאת, האם בנט, בתרחיש כזה אתה רואה מצב, שבמידה והוא מבקש רוטציה מנתניהו, ונתניהו אומר לו, אתה עם כמה, 8-9 מנדטים, אולי פחות, אתה לא מקבל רוטציה. האם בנט ילך, יחבור לאופציה אחת, ממשלה עם לפיד, שר ועוד כל מיני עבודה וכאלה, או לוקח את מדינת ישראל לבחירות חמישיות? השאלה היא כזאת, האם מי שהיום נמצא, לפי הגדרה לפחות, כלשון המוזניים, כממליך המלכים, גם יכול להיות העניין הזה משקולת ונטל עליו? כן, לגמרי, כי זה מציב אותו בדילמה מטורפת. אגב, האופציה השלישית הוא כמובן שבסוף הוא ייכנס עם נתניהו בלי לקבל את הרוטציה. כן. אבל אני חושב שהיצרים שם כל כך חזקים, שאני חושב שנפתלי בנט, אם זה תלוי רק בו, הוא ינסה למצוא מהלך פוליטי שימנע מנתניהו להיות ראש ממשלה. עכשיו, איך ובדיוק איך יעשו את זה וכולי, אני לא יכול לדעת, כי בסוף אנחנו צריכים לראות מה היו המספרים ב... אתה מדבר על חוק פרסונלי, רק שנהיה מיושבים? כי אתמול הילד שקד שללה את העניין הזה, אמרה, לא ייתכן שהיועץ משפטי לממשלה יחליט, יקבע על פי כתב אישום מי יהיה ראש ממשלה ומי לא, היא מתנגדת לדבר הזה. אבל גם אתה יודע מה, אני הולכת איתך לדבר הזה, למרות שאני חושבת שאין... שוב, אני לא יודעת איך הדברים האלה עולים על השולחן, מי מתדרך, למה מתדרך, יש לי ערכות, אבל אני שואלת אותך את הדבר הזה. אם בנט הולך למהלך כזה, או אם בנט מביא את מדינת ישראל לבחירות חמישיות, האם האלקטורט שלו יישאר איתו? מה העתיד הפוליטי של נפתלי בנט וימינה במצב כזה? וזו השאלה שמנחה לא, את בנט. לדעתי לא, ואני יכול להגיד לך שאני חושב, זה קצת יהיה מגוחך להגיד את זה, כי אמרנו לא יהיה שני ולא יהיה שלישי ולא יהיה רביעי, ועכשיו אנחנו צריכים להגיד לא יהיה חמישי. אני חושב שלא יהיו בחירות חמישיות. כן, אוקיי. אני יודע שזה מאוד לא פופולרי להגיד את זה היום. ואגב, אם אני לא טועה, אני שומע גם את בנט וגם את הילד שקד אומרים במפורש, לא יהיו בחירות חמישיות. עזבו כרגע את כל התסרטים האחרים, אבל תורידו מהלקסיקון את האופציה הזאת של בחירות מספר 5, והם כנראה גם מבינים שהם לא, על הכתפיים שלהם, לא יכולים לקחת את האפשרות הזאת שמדינת ישראל תלך שוב בפעם החמישית למערכת בחירות. יובל קרני, ידיעות אחרונות, תודה רבה שהיית איתנו. ביי, להתראות. גרינצייג, מילה ופרסומות. על בנט, אני כל הזמן מדברים על בנט, רוטציה. תקשיב, אני אומר לך את האמת, אני אגיד לך משפט, אני לא יודעת מאיפה כל הספקולציות האלה. אני רואה עיתונאים כותבים דברים שאני יודעת. את רואה מי מתדרך. תקשיב, אני... רשות ממשלה, תמורת חסינות, אני אתן חסינות. גדעון סער מתדרך ובנט מתדרך, אבל העיתונאים שמעלים את הדבר הזה על הכתב, בא לי שלושת השערות. אני אומרת, מאיפה אתם מגיעים לקשקושים האלה? מאיפה אתם מביאים את השטויות האלה? בנט יהיה במצב של, אולי ממליך המלכים, אבל משקולת על הגב שלו. כשאת רואה תדרוך בסוף השבוע של בנט, הוא יהיה מחוסל אלקטורלית. כשאת רואה תדרוך בסוף השבוע שבנט יסכים לרוטציה עם נתניהו, ובתנאי שהוא ראשון, והוא נותן לנתניהו חסינות. יש לך ספק מי תדרך את זה? לא. אז מה הספק? עכשיו, מה שאני רוצה להגיד על בנט, דבר אחד, הרי הניסיון מוכיח איתו, אל יתעלל חוגר כמפתח, באמת. הוא תמיד, עם כל אהבה אליו, ובאמת, ואני מפרגן לו מכל הלב, מנדטים ככל הים, אם הוא יביא יותר מ-6-7, זה יהיה הישג יפה מאוד. אז בוא, ורשות ממשלה ברוטציה, אתה לא דורש עם 6-7, גם אם אתה לשון מוזניים. החרדים גם היו לשון מוזניים הרבה שנים, ואף פעם דרי או ליצמן לא חשבו שהם יכולים להיות ראש ממשלה ברוטציה. יש לנו פרסומות, תוציא לפרסומות. פרסומות, תוציא לפרסומות. סומכת עליך. פרסומות, חברים, מיד חוזרים, פרסומות. טוב, חזר, אנחנו רוצים עכשיו לדבר על הקצין שירה בסולומון טקה ולא יוחזר למשטרה, כך על פי החלטת המפכ"ל. שלום לירן לוי, וואלה ניוז. כתב המשטרה. שלום, אחר הצהריים. שלום, אחר הצהריים טובים, יערה. טוב, לירן, בוא נסכם את כל הסאגה שהייתה בסוף השבוע, כי הוא כן היה אמור לחזור לתפקיד במשטרה. כן, למעשה אנחנו מבינים שבשבוע שעבר ביום חמישי, ממש סמוך לכניסתו של ניצב יורם סופר לתפקיד מפקד מחוז חוף, הוא מחליט כחלק מהפעולות הראשונות, לפחות ברמה הדקלרטיבית, כחלק מהפעולות הראשונות שלו, הוא למעשה בתפקיד כמפקד מחוז חוף, הוא מזמין את אותו שוטר ששמו נזכיר, אסור בפרסום על ידי בית המשפט,
הוא מזמין אותו, משוחח איתו ומודיע לו שהוא החליט להחזיר אותו לשירות במשטרת ישראל. כאשר נזכיר, המשפט עדיין מתנהל, עדיין אין לא גזר דין, לא הכרעת דין, והמשפט עדיין מתנהל, וכולנו זוכרים את הסערה הציבורית הגדולה שפרצה אחרי שכל זה קרה, דבר שעורר עוד הפעם איזושהי מיד סערה ציבורית של איך יכול להיות שמחזירים את השוטר שירה בסלמון טקה, לכיוונו בעצם ירה, לפי מה שבמחש אומרים לפחות, לפי כתב האישום, ירה לכיוון הכביש, ובעצם ניתז מהכביש לכיוון הלב של סלמון טקה, וזה מה שהביא לתוצאה הטרגית, אבל כאמור, המשפט הזה עדיין מתנהל, עוד אין החלטה של בית משפט, ויורם סופר, ניצב יורם סופר, מחליט על דעת עצמו, לפי מה שאומרים גורמים בכירים במשטרה, בלי לידע את מפכ"ל המשטרה קובי שבתאי, הוא מחליט, מודיע לו שהוא מחזיר אותו לשירות, ואז כאמור, פורצת סערה ציבורית רחבה. ביום שישי קובי שבתאי, המפכ"ל, שמבין שזה יכולה להיות מדורה גדולה מאוד הדבר הזה, מזמין את המשפחה, בני המשפחה של סלמון טקה אליו ללשכה, ואומר להם שהוא החליט לשנות את ההחלטה, ולמעשה הקצין הזה לא יחזור לשירות במשטרת ישראל, אלא ישבצו אותו בתפקיד תיאום בין המשטרה לבין כיבוי אש, במערך כיבוי אש. טוב, אני רק אכניס הערה שבכל הסיפור הזה זה בצל העובדה שהוועדה לבדיקת מחש טורפדה, בעצם נגברה סופית ולא תקום, כך על פי החלטת בג"ץ, לא ניכנס עכשיו מי השם, היה לנו שיח בעניין הזה, אבל תשמע, מפכ"ל שמבטל החלטת מפקד מחוז, זה לא משהו שאנחנו רואים כל יום. זה לא משהו שאנחנו רואים כל יום, ואני מציע שגם, אני אוהב לבחון את הדברים באופן מעשי, לא הצערות. שים לב איך קובי שבתאי פועל עם שוטרים, שאו שוטרים לא ביצעו את תפקידם כמו שצריך, כמו במקרה שלנו בחתונה בביתר עילית, אם את זוכרת שהוא מיד הורה להעביר את שני השוטרים שלא אכפו שם את התקנות בחתונה, ובעצם העלים הורה להעביר אותם, להדיח אותם מתפקידם. גם כאן ראינו שהוא מיד הבין את הפוטנציאל שיש לדבר הזה, וככה בעצם הפך, שינה את ההחלטה, למרות שמדובר בהחלטה של מפקד מחוז, אז זה ברמה הזאת, וכן, זה פנים ארגונית, זה בטח דבר לא פשוט, ויותר מכל אגב, זה גם, אני חושב, מעיד על היחסים הלא טובים, יחסים מאוד לא טובים, שיש בין ניצב יורם סופר, מפקד מחוז חוף, לבין מפכ"ל המשטרה קובי שבתאי. אם אני מסתכלת על כל הדבר הזה, אבל למעשה, לפני שמוציאים אותו מהמשטרה, אתה יודע, אם אני בוחנת את התמונה, אני אומרת, יכלו בינתיים להיות באיזושהי חופשה כפויה או משהו כזה. לא היה המפכ"ל בינתיים חופשה כן, כפויה. כן, אני אומרת, יכלו להמשיך את החופשה הכפויה. לקח המפכ"ל החלטה, עוד לפני ההכרעה בעניין השוטר הזה. זה גם איזשהו עניין לא המפכ"ל, מפקד המחוז התכוונת. לא, המפכ"ל מבטל את ההחלטה של מפקד המחוז. בואו נדבר על שניהם, גם מפקד המחוז וגם מפכ"ל. אתם לוקחים החלטה לפני שיש הכרעה בנושא, זה גם קצת, אתה יודע, אני גם שואלת שאלות לגבי הדבר הזה. זכות החפות נתונה לכולם. תראי, אין ספק שהיא נתונה לכולם, ואין ספק שיש פה מקרה עם תוצאה שהיא תוצאה טרגית. יש פה, נכון. בסוף יש פה גופה. נכון. צריך להבין את זה. גם אם השוטר פעל, לא פעל להגנה עצמית, אני לא יודע, בסוף בית משפט נקבע את זה, אבל בסוף יש פה תוצאה טרגית, יש פה גופה, ויש גם מה שנקרא לפעול בסום שכל, יש מה שנקרא את הרגישות הציבורית. אנחנו גם ככה נמצאים בימים מאוד רגישים, נקרא לזה ציבורית, מכל הבחינות. אני גם מה שאני חושב, זו דעתי כבר, כן, כשמפקד מחוז נכנס לתפקיד שלו, אני לא יודע אם זה הדבר הראשון בדיוק שהוא אמור לעשות, מזכיר, מחוז חוף, זה מחוז שיש בו גם אוכלוסייה ערבית שמתגוררת, הם מטפלים, יש להם הרבה מאוד התמודדות כרגע עם הפשיעה במגזר הערבי, כמובן זה לא במקום, כן, אבל אני לא בטוח שכצד דקלרטיבי זה הדבר הראשון שיורם סופר היה צריך לעשות. כן. עכשיו, גם צריך להבין שאחרי שכבר יורם סופר, לשאלתך, אחרי שהוא כבר הודיע, מפקד המחוז, לאותו שוטר שהוא מחזיר אותו למשטרה, יש פה איזושהי בעיה, פתאום אתה יודעת לבוא ולהגיד לשוטר, שומע, מה שמפקד המחוז אמר לך אתמול, אני עכשיו מבטל את זה, גם השוטר פה בסוף, את יודעת, גם יש פה גם את השוטר ואת המשפחה שלו, מה שנקרא כאן,
באמצע, לכן אני חושב שהיה צריך לקבל איזושהי החלטה שתשאיר את כל הצדדים איכשהו מרוצים בתוך הדבר הזה, ואני חושב שזה לפחות המפכ"ל הצליח, ואת יודעת מה? אמרו לי שהמפכ"ל פנה לדדי סמכי, לנציב כבאות והצלה דדי סמכי, כדי שיסייע לו בעצם, יקבל אותו, את הקצין הזה, לכיבוי, למערך כיבוי האש, וכמובן שדדי סמכי עשה את הבדיקות שלו ונאתר, את יודעת מה, אולי, מה יותר טבעי מזה שבציניות, אני אומר, כמובן אומר, כן, שהמפכ"ל המשטרה יפנה לנציב כיבוי והצלה, כדי שזה יחבל לו את המדורה שכמעט הדליק לו ניצב יורם סופר, מפקד מחוז חוף. כן. טוב, לירן, תודה רבה. אתה יודע מה, אולי איזו אמירה לגבי שב"ס? יש שם רוחות של שינוי להערכתך? אנחנו עוד לא רואים, כן רואים? לשב"ס יש רוחות של שינוי. דבר אחד, כותרת אחת מאוד מרכזית שלצערי התפספסה בשבוע שעבר, סבב מינויים נרחב שעשתה נציבת שב"ס הנכנסת, קטי פרי, בסגל הפיקוד הכללי. כל הגונדרים, נזכיר, גונדרים זה דרגה שמקבילה לניצב במשטרה, חמישה מתוך שישה גונדרים, גונדרים הוחלפו על ידיה. זה דבר שצריך לשים לב אליה, זה לא דבר שמה בכך, היא למעשה גם הצעירה את הארגון, הביאה אנשים מפקדים, צעירים יותר, לקדמת הבמה, דבר אחד, שניים, היא באמת בחרה אנשים ראויים, אנשים נקיים, אנשים שבאמת הוכיחו את עצמם ככאלה שלא מתייחים, לא משקרים, ואנחנו כמובן נצטרך לראות איך הדבר הזה כמובן נמשך לאורך זמן, אבל בינתיים, כן, יש רוחות של שינוי בשב"ס. יפה, לירן לוי, נמשיך לעקוב, כתב משטרה של וואלה ניוז. תודה רבה. תודה לך, יאללה. חתיכת סיפור, החמישה ניצבים ככה שיגניב לך בסוף. אבל אני רוצה להתייחס רגע לסיפור של סלומון טקה. כן. ואני אגיד לך, כל אחד, אני מניח שכל אזרח בישראל יש לו דעה אם זה היה נכון, לא נכון, לא בפרסומים. בוא ניתן לבית המשפט משקרה לעשות עבודתו. ספציפית, המפכ"ל כן צודק משתי סיבות. קודם כל, מפקד מחוז לא יכול לקבל החלטה בנושא רגיש בלי לקבל אישור של מפכ"ל בנושא. כן. זה לא עובד ככה. זה נושא רגיש, זה נושא שיכול להדליק לך מהומות, בין אם המוצדקות, בין אם לא, יכול להדליק מהומות. דבר עם המפכ"ל לפני שאתה עושה את זה. והדבר השני, צריך להחליט מה עושים קצינים במצב כזה. כי יש הרבה מקרים של תיקים כאלה שמתנהלים וזה. ואנשים האלה תלושים, תקועים, בין אם הם יוצאים בסוף זכאים ולא מגיע להם התנהלות כזאת, ובין אם הם יוצאים חייבים ואתה לא רוצה שזה, אז צריך לייצר להם איזה מסגרת קבועה. הוא אמר שמצאו לאיזה פתרון, קצין מקשר מול מכבי אש. תשמע, שני דברים, א', יש טענות אכיפה בררנית מהקהילה של יוצאי אתיופיה והם צודקים, יש אכיפה בררנית וצריך לברר אותה. ואתה יודע מי הכי צודק? הכי צודק זה השר אוחנה שרצה להקים ועדת בדיקה למחש, ולא הקימו את הוועדת בדיקה, וזה הכישלון הגדול של הממשלה הזו. מחש, מחש, זה היה בפני עצמה, מחש. אבל זה שם זה התרכז. את מה שעשו בשב"ס? הרי אם זה היה מטופל, אם היה ועדת בדיקה למחש, והדבר הזה היה מטופל. אגב, אותה ועדה שקמה בעקבות הירי בסלומון טקה, לא היינו מגיעים למקום הזה את בכלל. את מה שעשו בשב"ס, שהוא דיבר פה, יצאו לעשות במחש, עריפת ראשים של כל הצמרת, להחליף שם את כל המערכת, ואני אזכיר לך, שלפני טוב, כמה חודשים, כן. לפני כמה חודשים, יהדות התורה הגישה הצעת חוק להקים ועדת חקירה למשטרה, ו... טוב. שלום לחבר הכנסת לשעבר עיסאווי פריג', מקום חמישי במרץ, היום מתמודד מטעם מרץ. שלום, שלום. שלום, שלום לכם. תשמע, אני מנסה להבין, באמת, אני מתעמקת בשתי המפלגות, מרץ ועבודה, לא מצליחה להבין מה השונים התאומים האלה. כי את לא שייכת, כי את לא שייכת למחנה. יכול להיות, יכול להיות. קשה לך להבחן. אני לא שייכת למחנה ולא קשה לי עם זה. בסדר, אני מסתדר עם זה. אוקיי. אז כל מי ששונה מהמחנה, לך את שייכת, לא את שייכת, אז הוא בעינייך לא מובן. בכל זאת, מרץ שונה בתכלית במפלגת העבודה. למשל. בשיט כל, לפני שאני נכנס לשוני, מפלגת העבודה היא מפלגת שלטון. בעשור האחרון נכשלה לשחזר, להיות מפלגת שלטון. אכלו אותה. אז עכשיו שאכלו אותה, היא רוצה לאכול את הילדים שלה, את הקטנים. מפלגה שלטונית. לא הצליחה, אכלו אותה, אז היא באה לילדים לאכול את הילדים. לא, הילדים שונים. יש שוני גדול ומהותי. בואו אני אתחיל בשוני הראשון. הדבר הייחודי והשונה שמרץ מציגה, זה הגשר בין שתי האוכלוסיות של המדינה. גשר בין ערבים ליהודים. מה שחסר, הדבק. יש בעבודה מועמדת מהחברה הערבית.
יש הבדל בין מועמדת לבין ייצוג מהותי. חבר כנסת לשעבר פריג', אתה לא היית ברשימה עד לפני דקה וחצי, על מה אתה מדבר? הם דחקו אותך, בוא נהיה כנים עם העניין הזה. הם דחקו אותך. חברים, הייתי בעמדת מיעוט, אני היום בעמדת רוב. הרוב שלי שצריך לחזור לשורשים. מרץ לא יכולה להיות מרץ בלי נציגות ערבית מכובדת, וזה מה שקרה. ודבר נוסף, חברים, מרץ זה תפיסת עולם. מרץ הייתה 30 שנה, ותמשיך להיות 30 שנה. אתה לא מסביר לי את ההבדלים. אתם מדברים בסיסמאות, סליחה, אז אני התחלתי. נו. התחלתי להסביר את ההבדלים, ואת קטעת אותי. לא, אתה אומר לי, זה תפיסת עולם. אני יכול להגיד לך שגם ימין זה תפיסת עולם, ואין לי מושג איזה תפיסת עולם הם מייצגים. אתה יודע... מרץ, הבדל ראשון. כן. הבדל ראשון. מרץ... היא הגשר בין שתי האוכלוסיות. זה דבר משמעותי שאין לאף מפלגה במדינה, כולל מפלגת העבודה. שתיים, מרץ עם הרקורד שלה, היושרה ותפיסת העולם, לא כמו מפלגת העבודה, שמורידים שפם ומחר עושים אחרת. אי אפשר. מפלס האמינות שם עולה ויורד לפי האינטרסים. ברגע שרואים שלטון, הריר יורד והעולם נהיה אחר. אז אני יכולה להגיד אותו דבר על מרץ, שברגע שהם הרגישו שיש איזה... מרץ, לא, מרץ... אתה לא נותן לי להשלים את השאלה, כן. בבקשה. ברגע שמרץ הרגישו שיש להם שם איזשהו... השיח הביטחוני לא מספיק חזק, הוסיפו את יאיר גולן ודחקו אותך מחוץ לרשימה או למקום לא ריאלי. אני יכולה להגיד אותו דבר על מרץ. את מדברת איתי על היסטוריה, נכון? היסטוריה שלפני כמה חודשים. זה היסטוריה, בכל זאת, אני עכשיו בן היום. מרץ, אני אומר לך, עשתה טעות, והיא שילמה על זה. כן. ומהניסיון הזה, שעשינו שתי טעויות של חיבורים לא אמיתיים, אנחנו חזרנו למה שאנחנו. מרץ זה תפיסת עולם. כשאני אומר תפיסת עולם, זה גם הנוכחות והחיבור בין ערבים ליהודים. טוב, תגיד, זה כמה... זה דבר מהותי ושונה בתכלית מכל מפלגה אחרת. טוב, כמה... זה דבר חשוב. טוב, כמה מנדטים יהיו לליכוד מהחברה הערבית? אחד, שתיים, שלושה? תראה, זה בליכוד, בנימין נתניהו, ראש הממשלה, טוב שהוא מבקר אצל הערבים. היה ברור. צריך לבקר ביישובים לפני 10 שנים, ראש ממשלה של כולנו, של הערבים והיהודים של כולם. צר לי מאוד שהוא נזכר רק בחודש האחרון. צר לי מאוד שהוא בבוקר בנצרת, ובערב חותם עם בן גביר על הסכם עודפים ומשריין אותו. על איזה ראש ממשלה אנחנו צריכים לצפות? על ראש הממשלה שהעביר הכי הרבה כסף לחברה הערבית. אולי זה. אולי ראש הממשלה שבנה הכי הרבה תחנות משטרה. זה, אני הייתי חבר כנסת שדיברו על תוכנית 922. אמת. זה תוכנית סרק. אני תיארתי לעצמי שהמגזר הערבי יהיה סביון, אבל המספרים נשארו על הנייר ברמת השטח, היו המון חסמים שהכסף לא הגיע לשטח. אפשר לדבר על החסמים, אבל חלק מהכסף עבר. ברמת העשייה, אנחנו לא שם. אני אומרת, חלק מהכסף... אני אומרת, חלק מהכסף עבר, אפשר לדבר על החסמים, אני מכירה את החסמים, ואגב, כל מה שקורה עם הסכמי אברהם, זה לא מייחסים לנתניהו בחברה הערבית? זה לא יכול להעביר אליו מנדטים? אני מייחס לנתניהו מבחן התוצאה. נו. נתניהו שעלה לשלטון, היו 40 נרצחים בפשיעה בחברה הערבית, היום אנחנו נמצאים עם 110... אתה מייחס לנתניהו את הנרצחים בחברה הערבית? לא. ראש ממשלה, ראש הפירמידה, הוא אמור גם לספק ולהיות אחראי על ביטחונם של כל אזרחי מדינת ישראל. מה האחריות של נבחרי הציבור הערבים לפשיעה בחברה הערבית? יש להם אחריות, יש אחריות לציבור הערבי, והאחריות היא גדולה וגדולה מאוד. אבל יש מערכת אכיפה, והמדינה וראש הממשלה הוא הממונה, והוא צריך להפעיל אותה כמו שצריך. תגיד, שאלה אני לסיום. אני לא יכול... כן. שאלה כן. לסיום, אתה קורא להתחסן? בהחלט, אני okay. קורא להתחסן, ואני גם בתהליך של חיסון שני, נעשה את זה, ונעשה את זה גם עם תמונה וקריאה לכל הציבור. יפה. כי אין לנו דרך אחרת. בריאות, בריאות, בריאות לכולם, בריאות לכולם. חבר הכנסת לשעבר עיסאווי פריג'. בריאות לכולם, ושמרץ...
ושמרץ תהיה הפתעת הבחירות. או, זה עוד נראה. אולי הפתעת תהיה שתפרשו, אני מקווה... תודה, איסאווי פריד. תודה רבה. להתראות לכם. תודה. פרסומות, מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם הלל ביטון רוזן, ערוץ 20. שלום, שלום. שלום. מה? אין לי מושג? לא יודע. אין מושג. כן, תשמעי, הסיפור הזה הוא רק התחיל. חשוב להגיד שבסופו של דבר... תן לנו בתמצית. ככה, מי שהספיק לפספס ולא רע, כי כל התקשורת עסקה בזה, בציניות אני אומרת, אז ממש בשורה, ליד בן ארי, בחקירתה, תמלילים שהגיעו אליך. כן, אז כחלק מחשיפת חומרי החקירה בעניינה של ליאת בן ארי ועבירות הבנייה שהיא ובעלה ביצעו לכאורה ברחוב הרב אלוף גורן בראש העין, אנחנו למעשה חשפנו שבמהלך חקירתה שהתקיימה בתחילת חודש נובמבר האחרון, לאחר 10 חודשים מאז גילוי העבירה, שהיה לממלאת מקום פרקליט המדינה להתכונן לאותו חקירה פשוטה מאוד, שפשוט שואלים אותה על נכס שבבעלותה, היא פשוט 32 פעמים אמרה בחקירתה, או אני לא יודעת, או אין לי מושג, וגם שאר השאלות שככה היו יותר מ2-3 מילים, גם הן לא היו בעצם מפורטות, ולמרות וטענות לאכיפה בררנית גם היו שם. ולמרות זאת, כן, למרות זאת, לאכיפה בררנית והדלפות. כן. אכיפה בררנית והדלפות, וגם אני יכול לתת איזשהו ספוילר, שבחלק מהחומרים שאנחנו מקבלים, אנחנו גם מבינים שיש לה טענה, שפשוט פעיל לליכוד לטענתה, הגיע מחוץ לשעות העבודה ולקח את המסמכים, אז בסופו של דבר, זה הסיפור, אבל יש עוד דברים... עצור, עצור רגע בנקודה הזאת. כי באמת הדפות זה נדיר. רגע, גרינצייג, יש לנו פה אמירה מעניינת. ליאת בן ארי טוענת שפעיל ליכוד הגיע מחוץ לשעות העבודה ולקח חומרים? חבר מועצת עיר מהליכוד, למעשה, הגיע מחוץ לשעות העבודה ולקח מסמכים בעניין. זה משהו שאנחנו כמובן נרחיב עליו עוד בהמשך, ועל עוד דברים נוספים. למשל, איך היועץ המשפטי לממשלה לא עשה עם הסיפור הזה כלום ושום דבר, איך היועצת המשפטית בעיריית ראש העין החליטה לסגור את התיק, למרות שאני אתן לך ספוילר, תיקים פחות חמורים בעבירות תכנון ובנייה, הגישו כתב אישום בעניינם. הסיפור הזה, בכל מה שתלוי בנו, רחוק מלהסתיים. תשמע, שאלתי פה את חבר הכנסת מרק שישבה לגבי פוליטיקאים, במיוחד מהימין ומהליכוד, כשקורה משהו בשמאל, אתה רואה את כל הפוליטיקאים משמאל כמו מקהלה מתוזמנת, ישר מתואמים עמדות, טק טק טק, אחרי זה מאשימים את הימין בדפי מסרים. אני לא מאשים אף אחד בדפי מסרים, אבל הם מאוד מתואמים בעניין הזה. מצד ימין, שתיקה יחסית. כן, אז יודעת מה, אני בהתחלה... באמת, מהמקום האישי של כתב ועיתונאי, חשבתי שאולי... שאגב, צריך להפריע לימין ולשמאל, אני לא פותרת את השמאל מתגובה לפרסום. לא, אז אני אומר, בהתחלה, יודעת, חשבתי, אולי לא מספיק צופים בערוץ 20, אולי לא מספיק עוקבים אחרינו בדיגיטל. ואז באמת את רואה את הנתונים. ואז יותר מכך, אני אגיד לך, שאת מקבלת את האינפוט, מה שנקרא, בפרטי, בהודעות פרטיות, בשיחות פרטיות, ואז את מבינה שמכירים, אבל לא מגיבים. ואז אתה שואל, אולי תתייחס? אולי תתייחסי? כן, זה מורכב, תשמע וכדומה. אני לא שופט. חבורה של שפנים, זה צריך להגיד את האמת. חדלי אישים, כאלה חדלי אישים, מגיע להם כל מה שקורה. מאותה סיבה, המערכת הזאת לא זזה כבר שנים. אתה יודע, לא מדברת על תיקי נתניהו, אבל מה שקורה להם, היועץ המשפטים במשרדים שלהם, אני מברכת אותם שהתברכו ביועצים משפטים שכל היום שמים להם מזיקים על הידיים. למה? ותפורי כמובן למה? הם מזמינים את זה. הם מזמינים את זה. עד שהח"כים הימנים לא יבינו שהם נבחרי ציבור על כל המשתמע מכך, והם צריכים להחזיק את הכוח השלטוני בידיים שלהם, זה לא יגיע אליהם. אנשים לא נותנים כוח שלטוני במתנה. אני רק רוצה להגיד במשפט, שאני מצד אחד בטח שלא אשפוט, או אפילו אחס על כך ש-99% מהם לא הגיבו ולא התייחסו. אבל מנגד, כשהם עכשיו בעוד 37 ימים, יבקשו מהציבור הימני לצאת ולהצביע, כי הם יעשו תיקון במערכת המשפט, אל תעבדו עלינו, אתם לא מעוניינים בשום תיקון במערכת המשפט. זה פחות תגיד. זה שמר, את אומרת, זה לא אכפת לך. אבל רגע, בוא ניתן... לבוחרים זה צריך להיות אכפת, לבוחרי הימין, מה זאת אומרת? זה הנציגים שלכם. מישהו שכן התייחס בכל זמן תקרלית? כן, מפלגת הציונות הדתית, כמפלגה, התייחסה לזה אומנם בהלצה,
יושב ראש הרשימה בצלאל סמוטריץ' אתמול פה באולפן שלנו, התייחס לזה בריש גלי, גם איתמר בן גביר, גם שמחה רוטמן, התייחסו לנושא הזה, ובאמת להם אני מאמין שהם רוצים תיקון במערכת המשפט. אסנת מרק ישבה כאן באולפן, וראיתי גם קלנר שישב פה באולפן, או התייחס בטלפון. אתה לא ראית דבר כזה? אני ראיתי שהוא כן התייחס ברעיון לערוץ 20. אבל ניסים וטורי, יש לציין. אגב, עשו משהו חמוד בטוויטר, הציונות הדתית. כן. הם פתחו איזשהו שרשור של נענה לכם על כל השאלות, ועל כל שאלה שהייתה, הם ענו, אין לנו מושג. יפה, יפה. הפך ויראלי. יפה, יפה. טוב, אז זה לא חמק. הסיפור הזה צריך להגיד גם בתקשורת הישראלית. בוא נגיד, לא פתח מהדורות, לא פתח גם כותרות של עיתונים. מה נגיד? ישראל היום עוד באותו ערב עשו פולו לסיפור, חדשות 04-04 כמובן. טוב, זה בועז גולן, זה כן. טוב, מעולה. תודה על אל ביטון רוזן, אולי התייחסות על הקורונה, עדכונים? כן, אפשר להגיד שבשורה משמחת מקדם ההדבקה נמצא היום נמוך מאוד מזה כ-3 חודשים, והסיבה לכך היא שבמגזר החרדי הוא עומד על 0.73, שזה בהחלט מספר נמוך, שאם זה היה גם בשאר המגזרים, ובשאר המגזרים היה מקדם ההדבקה נמוך כפי שיש במגזר החרדי, כנראה שהיינו יכולים להיות רגועים בנושא המשך ההתמודדות עם נגיף הקורונה. מול פרופסור גוטו נתן פה בהחלט כותרת ואמר שבהחלט נבחן את האפשרות שכבר בתקופה הקרובה מעסיק יוכל שלא להביא עובד אל מקום העבודה במידה ולא יתחסן. הלילה, אתה יודע מה? אני רוצה לראות חוות דעת כתובה של היועץ המשפטי לממשלה בעניין הזה. וכל האמירות מסביב, וגם של הפוליטיקאים, אני, מה שנקרא, מטטה אותם. תביאו לי את היועץ המשפטי, אם הוא מנהל את הממשלה והוא מנהל את ההחלטות, אני צריכה לראות חוות דעת. יערה, יש לך ספק. ולא שאני נותנת לאורך, הנבחרים נותנים לאורך. אם את מנדלבליט, ואת יודעת שחזרה לשגרה יכולה לחזק את הימין בקלפי, והיא חזרה לשגרה תחזק את רק לא ביבי בקלפי, יש לך ספק מה יחליט היועמ"ש? אני ראיתי הדלפה שהוא דיבר על חקיקה ראשית שיכולה לעשות את העניין הזה עם המורים, שאפשר כן... זאת אומרת, אולי צריך להתעלם ממנו פשוט. הוא גם דיבר על חקיקה ראשית, אני לא יודעת כמה זמן לוקחת חקיקה ראשית בקונסטלציה הנוכחית. אפשר להריץ, תיאורטית. תיאורטית. ולגבי אנשים לא מחוסנים שיכנסו לבתי עסק, לפי הדלפה מישיבת קבינט הקורונה, הוא אמר שלא ניתן. אז כל מי שמדבר עכשיו, גם גדעון סער וגם נפתלי בנט, שמדברים על בדיקות המוניות, ומי שלא רוצה להיבדק, קשקוש, מי יכריח אותם להיבדק, מנדלבליט יאפשר להם. מי שלא רוצה להתחסן, גם לא רוצה להיבדק, לא, זה ברור. וכל האמירות האלה, אז אבל קיבלת פה כותרת מוסנת מאוד קודם, היא אמרה שהם שואפים שעוד שבוע כבר המשק יתחיל לחזור לשגרה, בקצב החיסונים הזה. אגב, צריך לשים דברים על השולחן, שנייה, בקצב המספרים, אנחנו נמצאים בישראל על 6.3 מיליון מנות עד אתמול, שזה קרוב ל-4 מיליון מתחסנים. כן, אתה יודע מה הבעיה? אני רוצה רגע למסגר את הסיפור, אתה יודעת כמה מתחסנים בכלל יש במדינת ישראל, כמה מתחסנים פוטנציאליים יש פה? 6.8 מיליון ועוד 100-200 אלף עובדים. בגלל הגילים. זה המספר, כן, מגיל 16 ומעלה. זה אומר שאם אנחנו מגיעים ל-5.5 מיליון מתחסנים אחרי סיבוב שני, סיימנו, זה היעד. ה-75-80% אתה לא תגיע ליותר מזה, אוקיי? לא, אף פעם אין 100%, אין דבר כזה. אני רוצה רק במשפט להגיד שבערך 1.5 מיליון, 2 מיליון, שעדיין לא התחסנו, הם השובר שוויון. נכון. האדם שכרגע יושב וצופה ורואה אותנו בבית, שידע שאם הוא לא ילך להתחסן, והחלק באוכלוסייה הזאת שעדיין מתמאמה, הם אלה שיכולים או להשאיר את הקורונה איתנו, או לפחות לדחות אותה בתקופה יחסית ארוכה. תשמע, העניין הוא שאנחנו נגיע למצב שיהיה פה חצי מחוסנים, חצי לא מחוסנים. מי שיהיה מחוסן ירשה לעצמו יותר להיות עם המשפחה שלו להסתובב, מי שלא יהיה מחוסן יראה את מי שמחוסן ויתנהג כמוהו, ואז אנחנו נהיה פה במצב לא, של חצי מגבלות, חצי. מגבלות. ואני עדיין חוששת ממוטציה, כי אתה יודע, אנשי משרד הבריאות... היום, לא, מה חושב לא שוללים את העניין הזה של מוטציה. אדם שהחלים מנגיף הקורונה הרגיל, נדבק במוטציה הדרום אפריקאי, ואני לא רוצה להפחיד את הצופים, אבל לכו להתחסן, בקיצור. אגב, צריך לציין, החיסון יעיל נגד המוטציה הדרום אפריקאית, ונגד המוטציה הבריטית, כמעט באותו אחוז שיהיה נגד המוטציה הרגילה. אבל, כפי שאומרים המומחים, גם כאשר יגלו שמנת החיסון שיש לנו היום מפייזר ומודרנה לא עמידות, לא מצליחות להתגבר על המוטציות, זה עניין של שבועיים שלושה, עד שעושים איזשהו שינוי בקוד הגנטי ומצליחים. חבר'ה, תקשיבו לרעיון של דוקטור יפעת שאשא ביטון, איך היא לא מצליחה לייצר קריאה. יש לה כרגע לפי הסקרים לפחות 11 מנדטים. רגע, חבר'ה, אני לא מצליחה שלי משפט, סליחה. ולכו תשמעו את הרעיון שלה, איך היא לא מצליחה לקרוא לאנשים להתחסן, הכל התפלפלויות, הכל זה. היא ואלי אבידר זה פשוט חוסר אחריות. חוסר אחריות. התנהלות ש... אלי אבידר גם אין לו משמעות? אני לא חושב שצריך להתייחס אליהם. יש נבחרי ציבור. אני אגיד לך מילה. הם נבחרי ציבור שמועלים בתפקידם, כי הם מסכנים את חיי הציבור. מסכנים את חיי הציבור. ראיתי שלפיד קרא לשלול תקציבים למוסדות שלא עומדים בכללי הקורונה. נבחר ציבור שקורא לו להתחסן, צריך לאבד את המעמד הציבורי שלו. מה זה הדבר הזה? תודה לכם חברים, אל ביטון רוזן, תודה רבה. תמשיכו להביא לנו חשיפות מעניינות, פרסומות, אנחנו מיד חוזרים.
חזרנו, שפי פז, החסיד לשחרור דרום תל אביב, מצטרפת אלינו. שלום, שפי. היי, אהלן. מה נשמע? לא יודעת, אני עכשיו, כל המאבק שלי עבר לרשתות, לא טוב, לא טוב. תגידי, לא התחסנת? השופטת אישרה לך להתחסן? כן, אני מחוסנת, עברת שני חיסונים, יש לי כבר דרכון ירוק, הכל בסדר. יופי. אבל אני טוב. כל הזמן שולחת אנשים לצלם, להביא לי חומרים. צריך להגיד שאת... אי אפשר, אי אפשר ככה. 60 וכמה לא יום תחת הגבלות? 60 וכמה ימים? 60 יום תחת הגבלות, מתוכם כמעט שבועיים במעצר בית מלא, השאר במעצר בפיקוח. זה אומר שיש לי שני מפקחים, וואו. שכשהם פנויים, אז הם מוצאים אותי לטיול עם הרצועה. תקשיבי, זה לא נורמל. אני חייבת להגיד לך שראיתי היום סרטון שעלה לרשת של, אולי תכף גם נראה אותו על המסך, של השחטת תחנת אוטובוס בירושלים. כתוב שם ראש הממשלה לך, משהו כזה. הנה, אנחנו רואים את זה עכשיו על המסך, ראש הממשלה לך. דברים כאלה, כמו, אתם לא הגעתם להשחטה של תחנת אוטובוס, אתם עשיתם גרפיטי, השחטת פני מקרקעין, קוראים לזה בכתב האישום. אלה חלק מסעיפי האישום שלכם, נכון? כן, יש לי, באופן אישי, יש 12 סעיפי אישום על גרפיטי, וארבעה על קשירת קשר לגרפיטי. מעבר לזה, יש לי עוד שני משפטים נפרדים שהסכם גרפיטי. באחד מהם הורידו מצלמות אבטחה כדי לזהות אותי. גם ה-12 שאני מדברת עליהם, ברובן המשטרה יש רק איכונים ו... חלק מצלמות הבטחה, אין לה אותי פיזית בשטח, עושה את זה, זה לא שינה להם כלום, הם תרחו ועשו ויקנו ועשו שבועות של כתב יד, וכל מה שצריך להתפוס אותי על גרפיטי. אז, אבל המטרה היא, אני כבר הסברתי את זה, הסיבה לריבוי עבירות גרפיטי, במקרה שלי, היא כי הם רצו ריבוי עבירות, כדי שהם יוכלו לבסס עילת מסוכנות, כדי שהם יוכלו לסגור אותי בבית, כי הם באמת באמת חושבים שאם הם אני אסגורה בבית, המסתננים יתפוגגו או שהם לא יהיו, או שתושבי השכונות ירימו ידיים, או שאנחנו נרים ידיים. אני לא בדיוק שפי, אז בחורים. אני רוצה לשאול את השאלה הבאה. הם יצליחו לחנוק את המאבק? כי תראי, הם מרתקים אותך לבית. צריך להגיד, הפרקליטות ובכלל כל ההתנהלות, הם מרתקים אותך לבית, וגם בית המשפט צריך להגיד. תקשיבי, קוראים כמה דברים לא טובים. אחד הוא שבאמת הפלילו לנו לגמרי את המאבק, הפכו אותו לעבריינות לפלילי, סוג של באמת תפסו ארגון פשע, שזה רע, וזה גם דורש מאיתנו להשקיע עכשיו הרבה משאבים, גם של זמן וגם של כסף, במאבק משפטי, במקום להתעסק מה שחשוב. דבר נוסף רע שקורה זה שאנשים נבלים, הרבה פעילים צעירים בעיקר, תראה, לוחים צעד אחורה, הם מסכימים לצאת לשטח, הם תמיד שואלים אותי, לא להסתבך פה, זה לא בעייתי, אנשים פחותים. המינוס, הפלוס הוא שהם רק חזקו את כוח, את הנחישות שלנו, אנחנו נשתמש במשפטים כזירה נוספת למאבק. תראה, אני לא מגיעה לבית משפט בשביל לצאת זכאית, אני מגיעה לבית משפט בשביל להאשים את כל מי שצריך להאשים. נשתמש בזה, מבחינתי לפחות, יש לי הרבה יותר כוחות ממה שהיה לי קודם, גם התמיכה הציבורית, העובדה שאנחנו תוך פחות משבועיים סוגרים גיוס כספים, אנחנו תכף, מותר בערוץ הזה להגיד? מה שם הקמפיין, שפי? הקמפיין הוא הזכות למשפט צדק. הזכות למשפט צדק, בגוגל, תחפשו. הזכות למשפט צדק, זה בביאקטי, אנחנו רוצים להגיע ליד ולעבור אותו, ואנחנו צריכים עוד, אנחנו פרוקחים בחשבון אירורים ודברים כאלה. טוב, שפי, אני רוצה ככה לפני סיום, אבל הבאתם תמיכה במפלגת הציונות הדתית. נכון. מה דעתך על כל מה ש... קודם כל, אתם סומכים עליהם שטפלו במאבק שלכם? תקשיבי, יערה, מה נשאר לי? לא, אני שואל, הכל לגיטימי, אני שואלת. הם הכי תומכים, ובוא נגיד את זה, את יודעת, בוא ניקח את זה שנייה אפילו לרמה האישית. כן. שני אנשים, לא חכים. חבר הכנסת אחד הגיע אליי הביתה, אליי ואל דורון,
כשהיינו ממש במעצר בית, להביע סולידריות, ופרסם את זה, כי הגיע גם חבר כנסת מהליכוד, אבל אחר כך הוא לא פרסם את זה, אז מבחינתי הוא לא היה. להביע סולידריות, הם, אף אחד אחר לא, זאת אומרת, כולם תשים איתנו מחבק, מאז שהפלילו אותנו, מאז שהפכו אותי לעבריינית, ולמפחידת ילדים, כולם פוחדים להתקרב אלינו. תגידי, זה גורם לך להסתכל על כל מה שקורה סביב... זה גורם לך להסתכל על כל מה שקורה סביב איתמר בן גביר בעין קצת אחרת? לגמרי. תקשיבי, אני עוד... דבר אחד אני למדתי ממה שעובר על האישית. כן. כי את יודעת, אני במקור גם שמאלנית קלאסית כזאת, בן גביר, כאן, כל הדברים האלה. אם יש משהו שאני למדתי מאוד מאוד מאוד, זה לא להאמין לשום דמוניזציה של אף אחד. מה שאני לא רואה בעיניים, שומעת באוזניים, מכירה אישית, לא מאמינה. לא תעשו לי, כי אני מבחינת, כי אני לא יותר, כי אני נתפסת, אנשים האלה שמדברים על בן, והם מדברים גם עליי. כן. הם אומרים עליי דברים לא פחות גרועים. ואני השטן, ואני הנאצית, ואני הכל. אז למה שאני אמין? אני פוגש את האנשים, גם את בן גביר וגם את סמוטריץ', בקשר אישי איתם, בקטע, את יודעת, על הטאבי, שניהם היו אצלי בבית, שניהם פגשו את בת זוגתי, שניהם פגשו את הבן שלי, שניהם, אף אחד מהם לא הרגיש פה לא נוח, ואת יודעת מה? שקפצו לי כולם, כי אני סופגת כל כך הרבה הומופוביה מצד המסתננים, בתמיכה ובגיבוי מלא של הלהט"בים השמאלנים, שאני מעדיפה בחיי שאני באמת מעדיפה, בוא נגיד ככה, לא בן גביר, לא סמוטריץ', לא אנשים שלהם, בחיים לא יקרו לי ברחוב לסבית מסריחה, אוקיי? הדברים ברורים, שפי, נראה לי שהדברים ברורים לגמרי. תשמעי, אני ממליצה לך להקשיב לאייטם הבא. הפנינו שאלה, יש לנו פינה, שי רוזנגרטן שלנו כאן כבר באולפן, יש לנו פינה, שאלת בחירות בכל שבוע, מפנים שאלה לכלל המפלגות. הפעם השתי השאלות עוסקות במסתננים. שאלה ראשונה, האם תתמכו בהשבת מסתננים בלתי חוקיים לארץ מוצאם? השבה, כן? השבה, החזרתם. ושאלה שנייה, האם תפעלו להטלת סנקציות של מסתננים בלתי חוקיים, ביניהם פתיחה מחודשת של מתקן שהייה או חקיקה מחדש של חוק הפיקדון? רוב המפלגות ענו, אנחנו מיד עם הפינה הזאת, ואנחנו גם נחשוף את כל התשובות. שפי פז, okay. חזית לשירור דום תל אביב, תודה רבה. תודה, יערה. ביי. שי רוזנגרטן, מה העניינים? בסדר, יערה, בסדר גמור. אז בוא נתחיל, אז אמרנו את השאלות, האם תתמכו נכון. בהשבת מסתננים, והאם תפעלו להטלת סנקציות על מסתננים בלתי חוקיים. כתבנו להם, בדגש, על פתיחה מחודשת של מתקן שהייה, וחקיקה מחדש של חוק הפיקדון, שניהם זה חוקים, זה לא חוק אחד זה, אבל זה סנקציות מאוד ריאליות, מאוד שניתן נכון, ליישם אותם. שגם היו בעבר. שהיו בעבר על מסתננים, חוק הפיקדון עבר בחקיקה, היו הרבה התנגדויות, אבל בסופו של דבר זה. אז בואו נתחיל. כן, אז נתחיל מהקצר לארוך, נגיד את זה ככה, קודם כל מפלגה שמחזיקה בתיק הפנים, מפלגת ש"ס. כן. נותנת לנו שתי תשובות קצרות ביותר, כן וכן, לא פרטו מעבר לזה. איך בדיוק זה... התמחו בהשבת מסתננים, זה מעניין, שס, כן. התמחו בהשבת מסתננים ויפעלו להטלת סנקציות על מסתננים בלתי חוקיים. נכון, לא קיבלנו פירוט מעבר לזה, למעשה האמת שביקשנו, אבל זו התשובה שהתקבלה. מעניין מאוד, אוקיי. אין אפשרות לפרט מעבר לזה. המפלגה השנייה שנביא את התשובה של המפלגת הציונות הדתית, ששפי פז הרגע הביאה את התמיכה, הם הביאו לנו תשובה יחסית מפורטת עם נקודות, זה עיקר הדברים, מנהלת מיוחדת בראשות פרויקטור יהודי, דרישה של רשות האוכלוסין והגירה יהיו תחת שר ממפלגת הציונות הדתית, קידום מיעדים שנתיים להוצאת מסתננים. כלומר, הם עונים על השאלה הראשונה, כן הוצאת מסתננים. כן, כן, בוודאי, ואחרי זה הם אומרים גם קידום פסקת התגברות, ומיד לאחריה קידום חוק למניעת הסתננות, ולאפשר באמת כליאה לתקופה ארוכה של מסתננים, זה בהקשר לסנקציות, מחיקת סעיף הנכד מחוק השבות. תמריצים לעזיבה מרצון גם, מציינים הציונות הדתית, חשוב. נכון, נכון. ואז אמרנו סעיף הנכד וגם ביטול מעמד התושבות שניתן לאלפי מסתננים ובחינה מחדש. נתנו באמת סט שלם של נקודות, תשובה רצינית. מעניין. זה התשובה אוקיי. שלהם. אוקיי, ימינה. עוברים הלאה למפלגת ימינה, גם הם נותנים לנו תשובה יחסית מפורטת. אומרים בוודאי, ימינה הציגה תוכנית סדורה לפתרון בעיית המסתננים. אומרים שמבחינתם נכתב בצורה ברורה, כי עמדת ימינה החזרת המסתננים למדינות מוצאם במסגרת קידום יחסים דיפלומטים עם אותן מדינות שמהם הם באו,
וגם קידום חקיקה מחדש של חוק למניעת הסתננות, שבמסגרתו יש לנו גם מסתננים שיועמדו לדין פלילי על פי החוק הקיים. גם פה הם מתייחסים אגב לחוק או למתווה שהיה אמור להיות על פי משרד הפנים בעל שנת 2018, מיד אני אגיע אל המתווה הזה, מתווה... אז רגע, יש לנו בינתיים, בוא נסכם ככה סיכום ביניים, ש"ס, הציונות הדתית וימינה, פחות או יותר, יש ככה יותר מפורט, פחות מפורט, אבל כן. בגדול, שלוש המפלגות האלה תומכות בהשבת מסתננים לארצות מוצאם והפעלת סנקציות. נכון, כשאנחנו מתחילים לראות טיפה ריכוך בימינה, כשמדברים על מתווה האום של שנת 2018, נזכיר לצופים, פחות או יותר מדובר על אותו מתווה שזכה להתנגדות מאוד רבה, שעל פיו 32 אלף מסתננים יקבלו סוג של מעמד, מחצית מהם יישלחו למדינות מערביות, מחצית מהם יקבלו סוג של תושבות במדינת ישראל יפוזרו, ולגבי שאר אלפי המסתננים בארץ... כן, וצריך להגיד שלא היה לזה כל כך התכנות, גם לגבי האיחוד האירופי, דברים שם, היה שם הרבה חורים, באמת היה מחורר לחלוטין. שני דברים שאני לא רואה פה, קודם כל הליכוד, אנחנו רגילים שהם לא מגיבים לנו. כן. נכון, צריך להגיד, הליכוד לא מגיבים לשאלות כאלה, הם כנראה לא רוצים להתאפס בשום התחייבות, ותקווה חדשה. אז תקווה חדשה לא קיבלנו את המענה, לצערי. פנינו ולא קיבלנו מענה. פנינו ולא קיבלנו מענה. ובעבר כן קיבלנו מענה לשאלות שלנו. נכון, קיבלנו מעניין. מעניין תקווה חדשה, חבל שלא הגבתם, אם תגיבו, אנחנו נשמח להקריא את התגובה שלכם בשידור הבא שלנו. כן. בואו נעבור לשמאל. כן. נעבור פחות או יותר מרכז ושמאל הלאה, אז כחול לבן, אז העמדה שלה עם ההמשך של ההקדמה שאמרנו על מתווה האום של 2018, הם אומרים שהעמדה שלהם, שהם תומכים בלב שלם במתווה האום שהביא ראש הממשלה, ולמרבה הצער, הם טוענים שהוא נבל וחזר בו, שוב אותו מתווה שמדובר על בערך פתרון זמני לחלק מהמסתננים ועוד כמה אלפים שאין להם פתרון. אוקיי, תכף נתייחס לזה, בסדר. כן. אז כחול לבן תומכים במתווה האום. כן. אין פה מענה ספציפי לגבי סנקציות וכו'. לא. אוקיי, כן, יש עתיד. ויש עתיד נותנים לנו פה גם איזושהי אמרת כנף, בדומה לתשובה שלהם בשבוע שעבר, המצב הכאוטי שבו לישראל אין מדיניות הגירה ברורה הוא לא שפוי, יש לבדוק כל בקשה לפליטות באופן פרטני, מי שלא זכאי יש להחזירו לארץ מוצאו, בלי להסביר בדיוק איך הדבר הזה עובד. אבל זו okay. התשובה שלהם. Mm-hmm. ואחרונה, חביבה, מפלגת העבודה, שהצטרפה בפעם הראשונה לתת לנו תגובות. אז מברכים את מפלגת העבודה, תגיבו לנו נכון, יותר. נכון, אז כן. בעיקרון קיבלנו תגובה מאוד מאוד ארוכה, מאוד מפורטת. נגיד שאלו מה שמוצא גם על המסך, ומה שנגיד זה עיקר הדברים. בעיקר מה שהם אומרים שמבחינתם הם מעוניינים לקדם איזשהו מתווה לשיקום שכונות דרום תל אביב עם תמריצים לפיזור גיאוגרפי של המסתננים והסדרת מעמדם בנסיבות שמצדיקות ככוח עבודה למשרות רבות וחיוניות במשק. זאת אומרת, הם מדברים פה יותר על שילוב של אותם מסתננים, פיזור שלהם ושילוב בעבודות חיוניות לכאורה. בהקשר של הפעלת סנקציות, קיבלנו תשובה יחסית הכי ברורה שקיבלנו עד עכשיו ללא. הם אומרים כן. שמדיניות האכיפה והטלת סנקציות כלפי עובדים זרים לא יכולה להתבצע על ידי הפרה בוטה של זכויות אדם, לפי מה שהם אומרים, שמדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, דוגלת בערכים יהודיים והומניים ואוניברסליים, לא מפתיע אותנו שזו התשובה. מבחינתם, סנקציה שהיא מבחינתם בלתי חוקית ובלתי מידתית, לא תקודם. מה כן יכול לעשות, איזה סנקציות כן יכולות להיות, לא קיבלנו איזשהו מענה קונקרטי. כל סנקציה בגין הגירה בלתי חוקית נדרשת להתבצע במידתיות ובאיזון כלפי כל מקרה ומקרה. כן. כן, כן, יש פה גם... אין לו תגובות. הם דיברו על הצעת חוק שהיא מתווה כולל שיקום שכונות דרום תל אביב, את זה אמרת. נכון. ובדיקת מעמד פרטנית של כל מבקש לפי דין הבינלאומי שישראל מחויבת לו, הסדרת מעמדן, כן. מעמדם, הם מקפידים על הנון והמם של מבקשי המקלט שהנסיבות מצדיקות את השארתם במדינה, שילובן ככוח עבודה למשרות רבות וחיוניות במשק שנותרות ללא איוש וכו'. מעריכים את כל מי שענה לנו, תודה רבה לכל המפלגות שכן ענו. טוב, אלה הדברים, בגדול, ימין שמאל מתחלק. נכון. אכזבה גדולה מתקווה חדשה שהיא לא נוקטת עמדה בעניין המסתננים, הייתה לי הזדמנות לשאול אותם, הייתי שואלת, פשוט הם לא נותנים לי את ההזדמנות כי הם לא מתראיינים פה. לצערנו, אולי... אצלי לפחות. ונגיד על המתווה האום, הוא באופן עקרוני לא היה ישים, כלומר, צריך להגיד את הדבר הזה, הוא לא היה ישים, לא באמת היה שיתוף פעולה מהאיחוד האירופי, המדינות האירופאיות לא באמת היו ערוכים לקלוט, וגם זה היה משאיר פה אלפי מסתננים. נכון. צריך להגיד, יש פה במהלך השנים, באופן טבעי, יש יציאה של מסתננים. אז פשוט מה שהיה קורה, שהיציאה הזאת הייתה הופכת לאיזשהו תנאי להשארת אנשים. אז
לא הרווחנו פה כלום מהסיפור הזה. התייחסותך... שתי התייחסויות. תודה, שי רוזנגרטן, על הדברים שהבאת, זה סופר חשוב, האמירות האלה. קודם כל, שאלת על שר, וגם הצבתם את זה כסימן שאלה, באמת, וזה מפתיע, כי שר זה היה סוג של דגל שלו, כימני מובהק בקדנציה הקודמת שלו בליכוד, והעובדה שהוא כעת מתעלם, אפשר להבין את זה, לאור הכל עוד שהוא חותר אליהם, ולאור העובדה שאם הוא יגיד פתאום יהיה ליברל, אז יציפו לו את כל האמירות מעבר בנושא הזה, אז הוא כנראה לכן שומר על עמימות עכשיו. כן. וצריך להגיד משהו, את יודעת, אני ראיתי סרטון שעלה... אגב, היה לו פעילות, אתה הזכרת לי, הוא פעל... כן, הוא היה, זה היה דגל, זה היה נושא דגל שלו. נכון, היה נושא דגל. עכשיו, כסרטים גם, אל תשכחי. עכשיו, אני אזכיר, אני רוצה להזכיר משהו. היה לי בשבועות האחרונים סרטון שרץ ברשת של ילדים כאלה, ילדי מסתננים, עם ביטויים כמו, למה היטלר לא גמר אתכם, וכל מיני דברים כאלה, דברים באמת עזועים ומטורפים. וזה לא פליטים, וזה לא אנשים שהולכים להרוג אותם שם ושום דבר. זה אנשים שמסתנני עבודה, שבאים לשפר את המקום עבודה שלהם, ועושים טרור, ואחוז הפשיעה שם הוא מטורף. ושפירה קורבן אחד של הסבל הזה. כן, צריך להגיד, ערד, זה בלתי נסבל. אלה... וצריך להגיד עוד יותר מזה. נבחרי הציבור שלנו כבר העבירו חקיקה בנושא הזה, פעם ועוד פעם ועוד פעם, ובגץ עם אג'נדה מוצערת, בא וביטל את החקיקה הזאת כל פעם מחדש, ואנחנו נזקקים לכל מיני פתרונות עקומים של מתווי אום ודברים לא ישימים ולא רלוונטיים. צריך פשוט לשלוט. יש נבחרי ציבור, הם העבירו חקיקה, החקיקה הזאת צריכה להתממש. עבריין שחצה את הגבול בלי הצדקה, ואין שום סכנה לחייו, ולא 99% מהם, אין סכנה להחזיר חזרה לארצו. אין שום מדינה בעולם שתסכים שאנשים ככה יחתכו את הגבול שלה ויעשו מה שהם רוצים במרכז המדינה. אתה רוצה להתייחס לדברים? אני באופן כללי באמת מסכים עם אבי גרינצייג. אני חושב שבסופו של דבר מדובר פה על איזשהו ניסיון של התחמקות. כל אותה זריקה לאותו מתווה אום, מנסים להתאפס באיזשהו אילן שאנחנו לא יודעים, הוא אילן מאוד מאוד רעוע. מתווה אום, אין תשובה אמיתית. אני חושב שבאמת צריך לקחת פה אחריות ולהתייחס למדינת ישראל כמדינת לאום, ולא כמדינה שבה, לא כנציגים מהאום שבאים ואומרים לנו מה לעשות. כן, וצריך להגיד, בסופו של דבר, הוקמה הגדר, באמת זה אפשר ללכת לראש הממשלה. זה עצר, אגב, זה עצר את ההסתננות. עצר, חלק הגיעו, אגב, דרך המטוס, אתה יודע. כן. דרך המלך. בוא נגיד את האמת, המספרים ירדו דרסטית. ירדו דרסטית, אבל מה הם עושים? מגיעים במטוס. נכון, תמיד יש שקיפות. זורקים את הפספורט שלהם, וזו, בכל דבר ועניין, אף אחד לא... זה תמיד יהיה לך. כל מדינה מערבית שסמוכה למדינות לא מערביות, יהיה לך איזה אחוז מסוים של הגירה, דרך הים, דרך מטוסים, תמיד יש איזה, גם איטליה ולבן, יש הרבה מדינות שמתמודדות עם דברים כאלה. אבל מסות גדולות, עצרנו את המסות. טוב, חברים, אני רוצה להראות לפני סיום עוד קטע, יש שני קטעים, אני אשתף אותך. יש קטע אחד של חברה ערבית בהר הבית, לדעתי כ-15,000 איש, ביום שישי האחרון, מתפללים. תנחשי. ראיתי שם הרבה ללא מסכות. ראית בידיעות אחרונות שער על המרד הערבי? שום דבר. מאמרים בארץ לצאת המלחמה נגדם, לא היו? מסוכן, סכנת חיים, לא שמעתי גם נבחרי ציבור. אתה יודע מה, עיסאווי פריג' היה כאן, חבל לא שאלתי אותו. אני מזכיר שכשעשירית מזה חרדים יצאו לרחוב להלוויה, אז היה פה על יום מקצה לקצה. חברים, יש לנו את הסרטון. בואו נראה את הסרטון. בואו נראה את הסרטון. להבין, זה פשוט, זה סכנה, זה לקחת את החיים של האנשים בידיים, ושוב, זה החברה הערבית, והם יושבים במדינת ישראל, וזה ישר מגיע לחברה היהודית, זה אחד בתוך השני. ואת זוכרת שכשאמרנו תמיד, כשאמרו על החרדים ישבו הפגנות בלפור, אז אמרו, לא, הפגנות בלפור זה לפי החוק מותר, ומה זה? למה זה לא מסוכר ולא פותח מהדורות? ואני נגד, אני נגד גם כשזה הפגנות הלוויות חרדיות וגם כשזה זה. אבל אני מצפה לראות את אותו יחס מכל הכיוונים, את אותם גינויים, את אותם סיכורים, איפה לפיד ואיבט וגנץ וכל החבורה שיצאה במתקפה על הציבור החרדי, איפה הם עכשיו? למה הם לא פותחים את הפה? והקמפיין של ליברמן, אתה יודע, כל פעם אני פותחת אתרים, אני רואה את ליברמן, אני מתמלאת חלחלה, אני יוצאת משם, אני רואה, אותנטי מדרשתינה. אני רואה את הקמפיין של ליברמן נגד חרדים, אני מתמלאת חרדה, לא להאמין. שהם מדברים על הגזענות, הם מדברים על הגזענות של בן גביר וכו' וכו'. אתם הגזענים שיושבים בתוך הכנסת הזאת ומדברים נגד החברה החרדית. אני אגיד לך יותר מזה, אני יודע מאנשים שאני מכיר חברים במגזר הרוסי, ולא מדבר על רוסים חרדים, שגם זה יש ברוך השם הרבה, כן. רוסים לא חרדים, שזה מאוד מציק להם. הם אומרים, זה השפה, זה הייתה השפה שאנחנו ספגנו שמה.
זה ממש, ממש מציק להם. אגב, זה בדיוק הסיפור. אני לא מבין. וצריך להגיד, אולי זה כן מדבר לאיזה בייס שלו, אני לא יודע. לליברמן יש במשפחה, משפחה ש... כן, הוא מכיר, הוא אמור להכיר את זה מקרוב. חרדים וזה, אבל זה משרת איזשהו נרטיב. יש לו בן ובת חרדים. טוב, אבי גרינצייג, תודה רבה שהיית כאן איתי היום. אנחנו נהיה כאן גם מחר, בשעה 16:00, בזמן כנסת. עודד מנשה מיד אחרינו, תישארו איתנו.